ברשות מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. אנחנו השבת, בעזרת השם יתברך, נזכה לשבת של ברכות גדולות. גם בשבת שעברה זכינו לברכות גדולות, היינו אצל האבות והאימהות הקדושים בחברון, בשבת חיי שרה, ראינו קצת בעינינו מה זה והאשכה לגוי גדול. מה זה האדם הגדול בענקים? קצת קיבלנו חשיבה של גודל, שראינו את כל הקהל הגדול שמגיע לאבות והאימהות, לא מפחד כלל. בדיוק, לא מפחד שום דבר. או בטח חברון, לא עם נגמשים, לא עם בטונדות ולא עם ממוגן, באוהלים, מבד, מנייר. והערבים כולם רועדים. כל אחד, ממש, היה שם אחד מהאוהלים שם שהיה, זה היה אוהל ש... איזה יהודי נדיב מחבד, כל כך דבוק באבות ובאימהות, נדבק במידות שלהם. עשה אוהל עם 2,500 מקומות. ותגידו נתן להם שם בצלחות פלסטיק, צלחות חרסינה, ככה עם הסדגות, עם הפיות, עם פרחים. ממש, אוהל אברהם אבינו. 4 פתחים יש לו... והכל בחינם. אתה ממש מרגיש ממש איך הבנים של אברהם אחרי 4,000 שנה ממש דבוקים במידה שלו. ומה, הבן אדם לא, אף אחד לא יודע איך קוראים לו, סוד כמוס, מי זה הבן אדם? אף אחד לא יודע. מה, אני באתי, אני עושה את זה בשם עצמי הפרטי, אני עושה את זה. אני עושה את זה בשם האבות, מה זה חשוב אם קוראים לי מוישה, קוראים לי יצחק, קוראים לי דוד. זה יהודי, חסיד חב"ד, למרות שגר בארצות הברית, דבוק באבות ובאימהות, אני בטוח שהזכות של המצווה תגרום לו לבוא לארץ. אז באמת, כל מי שהיה שם הרגיש ממש גם את הנוכחות של האבות והאימהות, ואנחנו זוכרים שהרב עליו השלום, כשהיה נמצא שם במערה והיה מתפלל, היה מדבר איתם, עם האבות, שרה, איפה את? תצפללי, תצעקי, אברהם אבינו. וממש מרגישים את האנשים שם. נכנס לבתים של האנשים שם, שגרים בחברון, כל בית יש שם איזה 100 אורחים. לא 100 משל, 100 נמשל בפועל. איך נכנסים בתוך בית אחד 100 אורחים שאוכלים, אף אחד לא יודע, אבל זה קורה. זה פשוט ממש אנשים דבקים, גם רוכשים בתים וגם עוצמה, לא מפחדים. אדם, יש כאלה מפחדים לעבור את הקו הירוק. שם הילדים מסתובבים שם ברחוב, ממש אתה רואה את האדם הגדול בענקים. אנחנו השבוע נקרא בעיקר על יצחק, שיצחק זה צינור של ברכה. זה לא רק שהוא מברך את יעקב בעשר הברכות, שזה תיקון חטא אדם הראשון שהתקלל, אלא הוא עצמו היה ברכה, היה ברכה. הדבר המאוד מעניין שכתוב עליו, ויזרע יצחק בארץ ההיא והימצא בשנה עם 100 שערים ויברכהו השם, אומר שם רש"י, תזכור שיצחק זה שזורע, מה זה בשנה ההיא? בשנת רעב. והיא רעב בארץ, יצחק רוצה לרדת מצרימה. כמו, אומר לו השם, לא, אל תרד מצרימה. אומר לו, אבל רעב, אין מה לאכול, מה אני אוכל? אומר לו, לא, גור בארץ, ויהיה עמך ואברכך. אני אהיה איתך ואברך אותך. אבל לאף אחד לא צומח, כל העצים מתייבשים, רעב, אין מה לאכול, הכבשים אין מה לאכול, הפרות, לבקר, אין מה לאכול. אומר, תהיה, תראה ברכה. טוב, יצחק זורע. מאמין בחי העולמים וזורע, וצומח לו 100 שערים. מה זה 100 שערים? פשט, על כל חיטה 100 חיטים. רש"י אומר, פי 100 ממה ששיערו. אז אני כבר סיפרתי לכם פעם, אבל אי אפשר לא לספר על זה עוד פעם, שאחד הסיפורים שהוא ממש עובדה, לא סיפור מעשה, שלפני 100 שנה, כשהיו זורעים חיטה, היה צומח להם פחות מ-20 חיטים לחיטה. לפני 40 שנה, אני זוכר שפעם סיפר מישהו, פרופסור פליקס,
שבימינו כבר, בימיו, לפני 40 שנה, צומחים 40 חיטים לחיטה. אתה זורע, אתה לך פי 40. ושאלו, מה עם 100 שערים? אז היו שנים שהיה מגיע לפי 60. זאת אומרת, אתה זורע חיטה אחת, בשנה טובה היה הוציא 60, אמרו, עוד מעט נתקדם, נגיע ל... אני לפני כמה שנים הלכתי לבדוק כמה צומחים מחיטה אחת, הלכתי לבדוק במקום שהם מתעסקים בזה, אמרו לי תספור, הראו לי, אמרו לי תקטוף, יש שדה אחת, אתה לא רואה, ים אבקד מצפון ונגבה, הכל חיטים, אמרו לי תבחר, תבחר מה שאתה רוצה, הלכתי, כתבתי, מחיטה אחת יצאו 750 חיטים. אני לא האמנתי, אמרו לי תיקח עוד אחד, על פי שניים עדים יקום דבר, יצא שמה 780 חיטים בערך. עוד לא חיטה אחת, אמר, ראית בעיניך, אתה כתבת צמח אחד, יצא לך מחיטה. וזה לפי פירוש רשי, שרשי אומר, מה זה 100 שערים? פי 100 ממה ששיערו. אז אם היה שמה נגיד 20, פי 100, אז צריך את 2,000, עוד לא הגענו, נגיע. למה אני מספר את הדבר הזה? כי מה קרה עם יצחק? יצחק נמצא בגרר, אצל הפלישתים, נכון? הוא זורע, צומח לו 100 שערים. ברכה. כן? אם יש לו 100 שערים, יכול לחלק קצת לאנשים. מה קורה לפלישתים? במקום להשתחוות לו, נשק את אבק רגליו, מקנאים אותו פלישתים, נכון? והם לחמים, אתה לוקח את האוכל שלנו. טוב, אומר יצחק, אתם ככה, הולך לנחל גרר, נכון? גם רבים איתו. הולך לרחובות, שם הם נרגעים לא רבים איתו. ומה הם, מה עושים החמורים האלה? הוא חופר באר, יש מים, המים זה בשבילו? בשבילו, של הכבשים, של כולם, באר שופעת מים, מבאר אחד ישקו הרבה עדרים, הם סותמים את הפלטת, מקנאים, סותמים, אין שכל. ממשיך העניין, הוא הולך לבאר שבע, חופר שם הבאר, ואז כתוב, יחפרו עבדי יצחק בנחל והמצאו באר מים חיים. ממש, באר. הוא זוכה לשפע גדול, לא רק זורע וצומחים מאה שערים, לא רק היה לו מקנה צון ומקנה בקר ועבודה רבה, אלא כתוב, ויגדל האיש וילך הלוך וגדל עד כי גדל מאוד. עוד פעם, כמה פנים כתוב הוא גדול. ויגדל האיש, וילך הלוך וגדל, עד כי גדל מאוד. זה ממש מה שנאמר לאברהם אבינו, שוישכה לגוי גדול. מה גדול? פה זה מתבטא, הגודל מתבטא פה בחיטים, אבל הגמרא אומרת, לא רק חיטים, כל דבר שאברהם נגע בו, היה בו ברכה. עד כדי כך שהיו רש"י מביא את מה שכולם מכירים, שאנשים היו אומרים, תתעסק עם זבל פרדותיו של יצחק, ולא עם כספו וזהבו של אבימלך. למה אבימלך, גם אם תרוויח, ויקנאו אותו. ייתן בך עין בר מינן. נכון? יסתום את הברכה, יותר טוב לו שלך לא יהיה, לא אכפת לו שהוא יפסיד, העיקר שלך לא יהיה. זה פלישתים. זה פלישתים. כן? ויצחק, הפוך, נותן, נותן, כמו אברהם, אוהל, ארבעה פתחים, השפע. ורחו בך כל משפחות האדמה, מה, אינו צרה, אינו, עין טובה, עין טובה, זה יצחק. אז מה קורה בסוף? בסוף כתוב שאבימלך הולך אליו מגרר. אומרים חכמנו במדרש, מה זה וילך אליו מגרר? אחי, אינני יודע שאבימלך גר בגרר, כל הסיפור זה בגרר, מתחיל בגרר. אומרת הגמרא, מלמד שנכנסו לשתים לתוך ביתו, והיו מקרקרים בו כל הלילה. אחרי שיצחק עוזב את גרר, הולך לרחובות ולבאר שבע, אז הלך ממנו הברכה, נכון? הלך ממנו הברכה, נכנסו לשתים לבית של אבימלך, פיצחו אותו בזה, עשו אותו מגורר, מלא שריטות, מלא פצעים, כמו מגררת. ויש אומרים, מגרר מלמד שעלו בו פצעים.
בקיצור, מכות, עוני. אז אבימלך פתאום נופל לו השכל. הוא אומר, איזה טיפש הייתי. הייתה פה הברכה עם יצחק, ואני מרוב טיפשות וקנאה גירשתי אותו. הוא הברכה, והיה עמך ואברכך, וגירשתי אותו, ועכשיו כל הצרות והמכות מגיעות על הפלישתים. אז הוא הולך אליו, ואחוזת מרעהו, רש"י אומר, סיעת מרחמוי, כל החברים שלו הטובים, ופיחול שר צבאו, מה זה פיחול? זה מה שהוא אומר, וכולם שומעים, כן? כולם באים אליו, אומרים לו, יצחק, מחילה, טעינו, מחילת כתר. לא מחמד שפשוט הם מבינים, חטפו, כל הכללות נופלות להם על הראש. אני בטוח שכשאני סיפרתי לכם על יצחק ועל הפלישתים ועל הברכה ועל הכללה, על מה חשבתם? תגידו את האמת. מעשה אבות סימן לבנים, נכון? זה ככה. זה לא יאומן כמה זה ככה. כמה ברכה רודפת אחרי זרע יצחק? אנחנו, בני בניו של יצחק. כמה רודפת אחרינו הברכה? שזה לא יאומן כי יסופר. וכמה רודפת הכללה על כל מי שעשה לנו צרות. זרק עלינו. ערבי לא מבין, הוא זורק עלינו אבן, רודת לו האדמה והורדת לו, הורגת לו על מאות ואלפים. הוא לא מבין. אתה לא מבין. תראה מה קרה לאבימלך. הנחמה שלנו שבסוף אבימלך מבין. כן? אני לא בטוח אם עכשיו הם יבואו ועשו אותנו שלום, אנחנו נסכים את אותנו שלום, אני עוד לא יודע. אבל שם אבימלך מבין בסוף. נופל לו השכל. מבין. הוא רואה איזה ברכה יש לעם ישראל, ואיזה כללה רודפת את הארורים האלה. אני מקווה שיקבלו שכל כמו שהיה. יש רק לומר לכם, זה דבר פלא, כן? יש תיאור על ארץ ישראל, מפורסם וידוע. כמה חוסר הברכה הייתה פה בארץ לפני שבאו היהודים. וכמה שף הברכה יש עכשיו בארץ כשהיהודים נמצאים. ממש בחוש, אותו סיפור, כמו שהתורה מספרת על יצחק, ללמדנו כמה הדבר הזה דבר כבר חשוב. אנחנו עוסקים בברכות, אז אני ברשותכם היום נלמד קצת על ברכות. תפילת 18, בעיקר חזרת השץ. אבל משהו קטן ככה מסיום התפילה. אנחנו בתפילה אומרים, עשה למען שמך, עשה למען ימינך, עשה למען תורתך, עשה למען קדושתך. נכון? אומרים את זה בסיום יהיו לרצון. סיום תפילת 18, ביהיו לרצון. אז כתוב, שולחן ערוך מביא את זה, זה כתוב בדברי חז"ל. הרגיל לומר ארבע דברים אלו, זוכה ומקבל פני שכינה. איזה? עשה למען שמך, עשה למען ימינך, עשה למען תורתך. כן? מי שאומר את הארבע... למה? למה? למה מי שאומר את ה... מה זה, איזה קוד, סיסמה, מה יש פה? מה יש במילים האלה שאתה אומר אותם, שזה זוכה ומקבל פני שכינה? התשובה, שזה בא לומר לך, אנחנו מתפללים, זה נראה כאילו ביקשנו לעצמנו, ביקשנו חוכמה, ביקשנו רפואה, ביקשנו פרנסה, ביקשנו בניין ירושלים. אבל ריבונו של עולם, אנחנו אומרים, זה כבודך. זה שזה גם כבודנו, כי שמנו קראת בשמך. אבל אנחנו מסיימים ואומרים את ריבונו של עולם, זה למענך. זה שזה גם למעננו, זה לא גורע מכך שזה למענך. ברור? כי לפעמים אנחנו חושבים על עצמנו. לכן אומרים מיד אחרי זה פסוק, ששמו של אדם רמוז בו, נכון? למה, מה זה קשור הפסוק הזה? מאוד חשוב, כי הפסוק אומר לך, שאתה פלוני הפרטי, שקוראים לך מוישה או יצחק או דוד או מה שקוראים לך, השם שלך הוא חלק מתהילים. חלק
מנביאים כתובים, חלק מהתורה, אתה חלק מהתורה. לכן תגיד פסוק שהשם שלך כתוב בו, או שהוא מתחיל באות של השם שלך ומסיים באות של סיום השם שלך. מה פירוש? מה פירוש שלא ישכח שמו ליום הדין? שאדם ידע אם הוא חלק מעם ישראל, חלק מדברי הנביאים, חלק מדברי התורה, הוא לא נמחק, הוא תמיד קיים. אבל אם הוא עסוק רק בעצמו, הוא אומר, אני מה דואג שיהיה לי, שלי יהיה בסדר? אדם חי, מסיים את חייו, איננו. אבל אם אתה חלק, אתה אומר, אני מצליח, בניתי בית בירושלים, אז זה קידוש השם. התחתנתי, שמחתי את ציון. נולדו לי ילדים, משמח ציון בבניה. כן? שמחה שלי זה שמחה של הקדוש ברוך הוא. חוכמה, ברוך שנתן חוכמתו לבשר ודם. כל חיי זה קידוש השם. אז כל חייו הם חלק מהנבואות. כשירמיהו התנבא עוד אבנך ונבנית, הבית שלו זה הנבואה של ירמיהו. כשירמיהו התנבא עוד תתעי כרמים בערי שומרון, אמונותי הכרם, זה הנבואה של ירמיהו. זה קידוש השם. אם הוא שמח, והפכתי אבלם מססון ושמחתי מגונם, הנה הנבואה מתקיימת. אז אם אדם רואה את עצמו, חיים שלו, כמו קיום הנבואות, אז זה עשה למען שמך. הסוחר רואה פני שכינה. כן? וכאן אני רוצה להזכיר מה שהרב עליו השלום היה רגיל לומר. תמיד שהיו שואלים אותו, קדם שאדם עושה שלום, אז הוא פונה שמאל וימין, נכון? למה שמאל וימין? כי השכינה מולו, אז הוא פונה לימין השכינה ולשמאל השכינה. אז שאלו אותו פעם, הרב, טוב, אבל למה בקדושה אתה פונה ימין ושמאל? אז הוא היה אומר, בקדושה השכינה עליך. שם השם בתוכך. כשאתה נפרד, זה מולך. אבל בתפילה, וראו כל עמי הארץ, כי שם השם נקרא עליך. כן? לכן אנחנו לפני תפילת 18, נוגעים בתפילין של ראש. כי בתפילה, שם השם נקרא עליך. זה העניין של התפילה. לכן אנחנו ככה עושים ועושה שלום. חשוב, שאנחנו באמת, כתוב בטור, כותב, הטור מביא את זה, וגם הבית יוסף מחזק את דבריו, וגם הבח מחזק את דבריו. אומרים שעיקר, יש שתי סיבות לחזרת השץ. אחת, למי שלא יודע, זה על פי הפשט. והשנייה, כדי שנאמר קדושה. קדושה זה מצוות עשה מן התורה. לכן תראו בסידור של הרב כתוב, שאדם מכוון לפני קדושה איזה מצווה, ונקדשתי בתוך בני ישראל. מה פירוש? אומר הקדוש ברוך הוא, הקדושה שלי היא במציאות מלוא כל הארץ כבודו. מה פירוש? מלוא כל הארץ כבודו. אומר רבנו יוסף חיים, בעוד יוסף חי, מלוא כל הארץ גם אתה, וגם אתה בפנים. אתה אומר מלוא כל הארץ, כל המציאות מלאה מכבוד השם, נכון? ככה המלאכים אומרים. קדוש, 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 השם צבאות, מלוא כל הארץ כבודו. גם אתה חלק ממלוא כל הארץ. אתה אומר, וואו, הנה העצים, איזה יופי, מספרים כבודו, השמיים מספרים כבודו, נכון? כל דבר שאתה רואה, זה השמש מספר, הירח, הכל, גם אתה. גם עם ישראל מספרים כבודו של הקדוש ברוך הוא. אתם עדיין נאום השם ואני אל. גם אתה מלוא כל הארץ, גם אתה חלק ממלוא כל הארץ כבודו. איך אתה עושה את זה? כשאתה עומד בקדושה. זה אומר, אחת הסיבות לחזרת השץ היא כדי שנאמר קדושה. וקדושה אפשר לומר רק בעשרה. ואם זה בשחרית, אז גם ברכת כהנים. כי ברכת כהנים, עיקר המצווה שלה היא בתפילה, במניין,
יש גם אומרים, יש אומרים שגם ביחיד יש מצוות ברכת כהנים, אבל עיקר ברכת כהנים שאנחנו לא מכירים, זה במניין. זה גם מצוות עשה מן התורה. יש פה כמה מצוות עשה מן התורה שאנחנו מקיימים אותן, בעיקר בחזרת השץ. אז לכן כתוב באמת שאם אדם בא לבית כנסת, וקצת איחר, ורואה שהציבור כבר מתפללים 18, יציץ לראות איפה המתפללים נמצאים. אם בתחילת התפילה, יצטרף איתם. אבל אם כבר נמצאים באמצע, והוא מעריך שאם הוא יתחיל להתפלל עכשיו, הוא יפסיד קדושה, חכה. כדי שמכיוון שעיקר החזרה אמרנו, זה קדושה. אז תחכה כדי שתאמר קדושה, ואז תתחיל השם שפתי. למה? כי שוב, העניין הוא שאתה תהיה חלק מהקדושה שחלה עליך. כמו שאמרנו מקודם, עשה למען שמך, ששם השם נקרא בנו, שבקדושה שם השם חל עלינו. ממש שם השם חל עלינו. ממש חל עליך בקדושה. לכן אתה, אמרנו, פונה ימין ושמאל, ולא שמאל וימין, כן? וזה מצוות עשה מהתורה, ונקדשתי בתוך בני ישראל. מה זה בתוך? הגמרא אומרת, בתוך זה עשרה, אבל בתוך זה בתוכך. שמך נקרא בקרבנו, לא רק עלינו, אלא גם בקרבנו. עד כמה חשובה חזרת השץ, יש הרבה הלכות חשובות בנושא הזה, אבל אחת ההלכות שנראית לכאורה תמוהה, היא שכתוב שכשאדם סיים תפילת יחיד, כן? תגיד, אני סיימתי, השליח ציבור, הולך מביא ספר, אסור לו להחזיר פניו לציבור, עד שיש, אתה צריך לעמוד במקום. לעמוד במקום. וכתוב בבן איש חי, שאם גמר תפילתו קודם שסיים השץ, לא יסיח, ואפילו לא ילמד דברי, תגיד, אני רוצה ללמוד תורה, אני אגיד לקרוא, שתיים כעברי תרגום. לא, מה תעשה? מה תעשה? כתוב הרי שחסידים ראשונים, היו שוהים שעה קודם תפילה, נכון? כדי לכוון דעתם מלא כל הארץ כבודו. לכוון דעתם כאילו מבית המקדש. לכוון דעתם, להסיר מדעתם כל ענייני העולם הזה. כל כך לכוון דעתם עד שהיו קרובים למעלת הנבואה. כך אומר השולחן ערוך. אז אנחנו היום משום מה מקילים לעצמנו ולא שוהים שעה לפני תפילה ושעה אחרי תפילה. אבל כבר אתה בתפילה, בין לבין, זה הזמן שלך לנקות את הראש לקראת חזרת השץ. כי חזרת השץ, אומר בן איש חי, גם בעוד יוסף חי, מעלתה גבוהה מאוד, מאוד, הרבה יותר מה... מכיוון שמעלתה גבוהה, אתה אומר בברכת כהנים, מכיוון שמעלתה גבוהה, אתה אומר בקדושה, מכיוון שמעלתה כל כך גבוהה, אתה יכול לומר אותה אפילו בקול, מה שאתה לא מעיז בתפילת לחש. אתה אומר אותה בקול בכוונה, כי מעלתה כל כך גבוהה. אז אנשים לפעמים, בחזרת השץ, טוב, מחכים שכבר השליח ציבורי יסיים. לא. אז, אם כיוונת בלחש, בחזרה צריך לכוון עוד יותר. עוד יותר לכוון. זה קדושה עוד יותר גבוהה. אתה אמור להיות כולך אחוז שרפי קודש בחזרה מאוד גבוה. לדעת הרמה, לכתחילה צריך לעמוד, ככה גם הרב עליו השלום, לא, היה נוהג לפי דעת השיח יצחק, שאומר שלא חייבים לעמוד, כי יש לו איזו הוכחה ממסכת יומא על זה, אבל יש כאלה שבאמת נוהגים לעמוד. אני זוכר שפעם אחת שאלתי אותו שהייתי ילד. אז הוא אומר, אי אפשר, אם אני אעמוד, כולם יהיו חייבים לעמוד. הציבור לא בנוי לעמוד. בן אדם רוצה להחמיר על עצמו, תבוא עליו ברכה. אפילו שליח ציבור, כתוב, כשהוא סיים תפילת לחש, ורואה שהציבור עוד לא סיימו. אין עשרה שסיימו יחד איתו. יש לו כמה דקות, מישהו בא לדבר איתו, אסור לדבר איתו. בין סיום תפילת לחש לבין תחילת החזרה,
רק לומר, לענות, אומר המשנה ברורה, לענות המניה שמרבה, הוא משמע איזה מיין אחר יכול. אבל אם מישהו מדבר איתו משהו, הילד שלו לא יכול לדבר. אסור לדבר כאילו הוא נמצא באמצע כמו ברכות קריאת שמע. לא יכול לדבר. אסור לדבר. ככה החשיבות של זה. אחד הדברים החשובים שיש בתפילת לחש, זה, בתפילת חזרה, סליחה, זה שכולם מתפללים ביחד. יש כמה הלכות, שאם תשימו, נשים אותם אחד יד השני, אחת יד השנייה, שאתם כולכם מכירים אותה, תראו את ההכוונה של חזל, אנחנו לא מתפלל, זה לא שליח ציבור מתפלל, ואתה מתפלל יחד עם כולם. מספרים על הבבא סאלי, עליו השלום, שהיה מהדר להתפלל עם אנשים שהם מכוונים ויראי השם ומחפש ובודק וקורא לכל מי שחושב שהוא שיצטרף איתו למניין. כי יש הלכה שאומרת למשל, אם דיברנו על הקדושה, שלא יאמרו קדוש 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 עד שיגמור שליח ציבור ואמר. מה פירוש? הוא לא גמר הזמן. אני אמרתי את הקדושה. זה לא אתה אמרת את הקדושה. זה כולנו יחד אומרים את הקדושה. כולם כאחד עונים ואומרים. איך אנחנו אומרים את זה בקדושת יוצר? כן? קדושה כולם כאחד עונים באמה ואומרים בהירה. מה זה כולם כאחד? כמה מלאכים יש? כמה מלאכים יש? כמה מלאכים יש? יש, תסתכלו, מה? יש איזה סיפור, תסתכלו בבן איש חי, בכתר מלכות, שקוראים אותו ביום הכיפורים, מה? אז הוא כותב שמה, בכתר מלכות, יש לו שם את התיאור של העולמות העליונים, על כמה ריבי רבבות של מלאכי עליון שקיימים בעולם. תיאורים שאפשר לקרוא אותם שם. הם כולם יחד, יודעים, ביחד, כולם כאחד, עונים באמה ואומרים בהירה. גם באמה וגם בין אמא. גם בשירה ובזמרה וגם באמה. למה אנחנו מספרים איך המלאכים אומרים? כי כך גם אנחנו צריכים לומר. באותה מדרגה ובאותו אופן ובאותה צורה. עונים באמה ואומרים בהירה, אבל כאחד. אז אם זה כאחד, תחכה שהוא יסיים, תגיד כולנו יחד. אתה לא אומר, אתה לא אומר, הציבור אומר קדוש, קדוש. והביחד הזה הוא מאוד חשוב. בעיקר בקדושת של שליח של י"ח, אבל גם בקדושה של יוצר, וגם בקדושה של הובא לציון. לכן זה חשוב. אותו דבר גם באמן. יש הלכה שאומרת שאדם צריך להיזהר לא לומר אמן חטופה. מה זה לא לומר אמן חטופה? שלפני שהשליח ציבור סיים, הוא חוטף ואומר את האמן. זה אחד הפירושים שמביא השולחן ערוך. למה? כי זה בדיוק אותה נקודה. אתה והשליח ציבור ביחד מתפללים. אתה והציבור, זה תפילה של כולם כאחד. לכן אם אדם אומר חטופה, גמרת הגמרא, לא נזכיר מה הגמרא אומרת. על כמה זה מסוכן. למה? כי שוב אתה חושב שאתה מפעל לעצמך. אתה לא מפעל לעצמך. זה תפילה משותפת. אותו דבר לא יאמר אמן יתומה. מה זה אמן יתומה? שאדם אומר אמן ולא שמע על מה השליח ציבור אומר את הברכה. שוב, אתה פספסת את העניין המרכזי. אותו דבר כתוב להפך. שהשליח ציבור, למשל, לא יתחיל לומר ברכה, כן? לפני שהציבור סיים את האמן. גם אתה שליח ציבור. תקשיב לקהל. אתה צריך להקשיב להם, הם צריכים להקשיב לך. אתם כולם כאחד. אני, לא רק בקדושה כולם כאחד, אלא בתפילה כולם כאחד. כי זה כל העניין. לכן כתוב למשל בהלכה, שכשעונים אמן, העונה אמן לא יגביה קולו יותר מן המברך. כי זה לא סולו שלך, זה כולם יחד מתפללים, כולם כאחד, כן?
אז אומר הבן איש חי, וצריך לשים דעתו על כל המברך, כדי שיענה בכל מידה כנגד מידה. אתה צריך להקשיב. איזה טון הוא מדבר, זה השליח מברך, כן? הוא אומר את זה, אתה תגיד לו, תענה באותו טון. באותו מידה כנגד מידה. לא גבוה, לא נמוך, לא לפני, לא אחרי. לא להאריך יותר מדי כדי לתקוע את השליח ציבור. כן, כל ההלכות האלה נועדו כולם, כמו שכולנו רואים פה, שיהיה כולם כאחד, כל התפילת 18. כן, כולם כאחד. יש הלכה שאומרת ששליח ציבור צריך לומר את כל התפילה. אם השליח ציבור למשל, לא שומעים אותו, כולם, מעבירים אותו. שליח ציבור מדלג איזה מילה, או כאילו לא פעם אחת, כאילו לא, קולו חלש. כתוב שהציבור צריך להגיד לו, חביבי, מצטערים, אי אפשר. לא שייך, כי כל הציבור צריך להיות שותף איתך. כל הציבור, אתה לא יכול להתפעל שרק חצי ישמעו אותך וחצי לא ישמעו אותך. הציבור כולו צריך לשמוע אותך, ואם לא שומע אותך, לוקחים מישהו שיש לו קול יותר חזק, לא יודעת מוכו ברע בעולם אנשים עם קול חזק, ואנשים עם קול לא חזק. שומעים אותו שיש לו קול, שכולם שומעים אותו. למה? כי כולם כאחד. כולנו כאחד מתפללים, וזה הדבר שצריך לשים אליו לב. עד כמה הדבר הזה חשוב? יש שואלים, ממתי תינוק יש לו חלק לעולם הבא? יש אומרים שעה שנולד, יש אומרים שעה שברית מילה. אומר השולחן ערוך, יקרא לכם. כן? שאדם ילמד בניו הקטנים שיענו אמן, כי מיד שהתינוק עונה אמן, יש לו חלק לעולם הבא. כך שולחן ערוך, קוף כבדי צייף זין. תסתכלו שם. תגידו, זה לא רק תינוק שברגע שהוא אומר אמן יש לו חלק לעולם הבא, גם מבוגרים. גם מבוגרים יש להם חלק לעולם הבא. מיד שעונים אמן, יש להם חלק לעולם הבא. זה חשוב לדעת את זה, כן? אז זה לכן לשים לב שהאמן, כי באותו רגע שהוא אומר אמן, הוא הופך להיות חלק מהציבור כולם. כן? יש שואלים שאלה שהיא תמיד שאלה מאוד נפוצה. מה יעשה אדם שאריך מתפילתו? ואמרנו שאדם השתדל לא להתחיל מאוחר כדי להפסיד קדושה, אבל הוא התחיל בזמן. התחיל בזמן וכיוון בתפילה, ואי אפשר לעכב את הציבור, תריך את הציבור. השליח ציבור התחיל. התחיל, והבן אדם נמצא באמצע תפילת 18. אז אם הוא נמצא אחרי יהיו לרצון הראשון, אחרי יהיו לרצון הראשון, יכול לענות, כן? אבל אם נמצא לפני יהיו לרצון הראשון, הוא לא יכול לענות, כי אתה באמצע תפילת 18. מה יעשה? אז כתוב, אם היחיד שמע קדושה באמצע תפילתו, במקום שאינו יכול לענות קדושה, אז לא ידלג הדילוגים עם הציבור, אפילו בשתיקה, אלא עומד ושותק, ומכוון דעתו אל השליח ציבור לשמוע ממנו. שותק. ואם זה מפריע לו, מפריע לו בתפילה, יכול להמשיך. כן? ובאמת, למה מדלגים? למה אנחנו מדלגים בסימן שאומרים קדושה? קדוש, למה מדלגים? אז כתוב, אומר הטעם, מפני שאנחנו אומרים שנקדישך ונעריצך כנו המשיח סוד שרפי קודש. אנחנו אומרים קדושה כמו המלאכים, נכון? כמו נו המשיח סוד שרפי קודש. והמלאכים הם מרחפים, נכון? יש להם כנפיים. אתה, כשאתה אומר קדושה, אתה אמור לרחף כמו המלאכים. זאת הסיבה שאתה בגללה, אומר קדוש, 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 אתה מתרומם. פעם שאלו את הרב, עליו השלום, אז הוא אמר, זה לא שאתה מתרומם, מרימים אותך פשוט. אתה אומר קדושה, אתה, יש לך משהו מהמלאכים, אתה מתחיל לעוף קצת, אתה צריך לתפוס לך שלא תעוף יותר מדי גבוה.
ובכל קדוש אתה אומר, אתה אף טיפה יותר גבוה. בכל, כן, הקדוש הראשון אתה מתרומם קצת, תשימו לב, בשני את עוד קצת, שיר את עוד קצת. אז באמת, זה בגלל שאתה, יש בך משהו מהמלאכיות, מהתכונה של המלאכים, הם מרחפים, גם אתה מרחף. זה לא אני אמרתי, זה מדרש תנחומה. כך אומר המדרש. כך מביא אותו עוד יוסף חי, בפרשת תרומה, מי שרוצה יכול להסתכל שם, כי כך נאמר על המלאכים, כך גם נאמר עליך. הדבר הזה חשוב. וכתוב, בספר השלם מביא את זה, שלא רק בקדוש, קדוש, קדוש, שמדלגים שלוש דילוגים, כן? אלא גם בברוך וימלוך, גם כן הם מדלגים. למה? כי גם בברוך, כבוד השם, גם שם אתה אומר את מה שאומרים האופנים וחיות הקודש. גם הם מרחפים, אז גם אתה. ואפילו בימלוך, שזה לא אומרים המלאכים, אלא מאיפה לוקחים את ימלוך? ימלוך זה נאמר מתהילים, נכון? מעלי נפשי את השם, בפסוקת הזמרה. אפילו שהמלאכים לא אומרים ימלוך, אבל אתה בן אדם אומר ימלוך, אתה כבר גם כן יכול אחרי שני הפסוקים האלה להתחיל לרחף מעצמך, לא צריך את כמו המלאכים. תגיד, מאיפה לקחת את זה? אז כתוב קודם כל בשלה, מביא אותו הרב בעל הבן איש חי, אבל באמת הוא מביא את זה גם כן למקום אחר, בעוד יוסף חי, הוא כותב שידוע, שבשבת אנחנו אומרים נקדישך ונעריצך כנוע המשיח סוד סוף הקודש. אנחנו כמו המלאכים, כמו הם, כמו שהם אומרים, גם אנחנו למדנו מהם. אבל בקדושה של מוסף, אנחנו אומרים, כתר יתנו לך השם אלוקינו מלאכים המוני מעלה, אם עמך ישראל קבוצי מטה. זאת אומרת, המלאכים לומדים מאיתנו לעופף, כן? מאיפה למדו המלאכים להגיד קדושה? מאיפה למדו להתרומם? למדו את זה מבני אדם. והמקור הוא כמובן במדרש, התוספות בסנהדרין מביא את זה בשם תשובת הגאונים, שלמלאכים יש שש כנפיים, כנגד ששת ימי החול, היכולת שלהם לעוף ביום השביעי לא באה מעצמם, היא באה מעם ישראל. לכן אנחנו אומרים, כתר יתנו לך השם כמו מלאכים, מהמונה, אם עמך ישראל כיבוד סנתה. מתוקף הקדושה שאנחנו אומרים, הם גם כן יכולים לעופף. זה קדושה מיוחדת, זה דבר פלא שאדם חושב עליו, כמה המדרגה הגדולה של הקדושה, וכזה מתחיל להסביר עכשיו, את מה שהטור אומר רבי יוסף והבח, שכל הסיבה שאנחנו אומרים חזרת השץ זה בגלל הקדושה. רובן, זה לא כל הסיבה, זה אחת הסיבות, זה בגלל הקדושה, יש סיבות אחרות שזה מדרגה, כמובן, הרבה יותר גבוהה, אבל לא רק הקדושה יותר גבוהה, אלא כל החזרה היא הרבה יותר גבוהה. וכתוב דבר, נקרא לכם, אומר המשנה ברורה, כתוב בשם ספר היכלות, ברוכים אתם להשם, שמיים ויורדי מרכבה. מה זה ספר יכלות? זה מה שהקדוש ברוך הוא מדבר עם המלאכים שלו, כן? אם תאמרו ותגידו, אומר השם, אתם תהיו ליושבי שמיים, כן? ויורדי מרכבה. אם תאמרו ותגידו לבניי, מה שאני עושה בשעה שמקדישים, ואומרים לפניי קדוש, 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 ולמדו אותם, אומר השם למלאכים, תלמדו את בני ישראל, שיהיו עיניהם נשואות למרום, לבית תפילתם. זאת אומרת, כשאדם אומר קדושה, הוא צריך לעשות ככה. יהיו עיניהם נשואות למרום, לבית תפילתם, ונושאים עצמם למעלה. למה? כי אין לי הנאה בעולם, אומר הקדוש ברוך הוא, אין לי הנאה בעולם, כאותה שעה שעיניהם נשואות בעיניי, ועיניי בעיניהם. אין לי הנאה בעולם, אומר הקדוש ברוך הוא, כאותה שעה שעיניהם נשואות אליי, עיניי בעיניהם ועיניהם בעיניי. באותה שעה אני אוחז בכיסא כבודי בדמות יעקב, ומחבקה ומנשקה ומזכיר זכותם וממהר גאולתם. אז כמובן כל אחד מבין שבשעה שאדם אומר קדושה ומרים את עיניו, הוא צריך לעצום את עיניו.
למה? כי כשאתה עומד, אתה עומד עין בעין מול השכינה. עין בקדושה, שימו לב, כשאדם אומר קדושה ומרים את עיניו ומתרומם, זה לא רק שהוא נהיה כמו המלאכים, זה קטנה שבהם. אתה נהיה כמו המלאכים ואתה מתרומם ואתה מסתכל, כי עין בעין יראו בשוב השם ציון. לכן באותה שעה תשימו לב לעצמכם, לזקוף את עיניכם, לעצום את העיניים, כי אתה עומד עין, שלא ישרפו לך שלום, כן? עם אדם, יש דברים שאי אפשר לפתוח את העיניים ולראות. אבל זאת המדרגה העליונה של, של הקדושה, שבגללה אנחנו כל כך, כל כך אנחנו מאדרים בה. אז זה דבר פלא, כי מה, הפסוק הזה שאתה, שהקדוש ברוך הוא אומר, אין לו לקדוש ברוך הוא הנאה בעולם, אלא בשעה שלום קדושה. אדם ימנע את ההנאה מהקדוש ברוך הוא. מי יעיז, כן? יש דבר כזה. יש עוד כמה הלכות שקשורות לחזרת השץ. אמרנו שיש את ברכת כהנים, שגם היא מצוות עשה מן התורה. בברכת כהנים, כהן צריך לזכור, שכשהוא עומד ומברך, את מי הוא מברך? אז הלכה אומרת שהוא מברך לא רק את אלה שנמצאים בבית כנסת, אלא מברך גם את העם שבשדות. מה זה עם שבשדות? אלה שלא באו לבית כנסת. זה לא אלה שלא באו לבית כנסת, אלא באו לבית כנסת אחר. כי אותם יברכו הכהנים שם. כן? הוא מברך את, לברך את עמו ישראל באהבה. כן? אז הגמרא שואלת, אם הוא מברך את כל העם ישראל באהבה, אז למה כתוב בהלכה שהכהנים צריכים לעמוד מול העם, ולא לעמוד מאחורי הכהנים? התשובה היא שאדם לא יראה בדעתו שהוא לא רוצה לקבל ברכה. אם אתה עומד מאחורי הכהנים, אתה מראה כאילו אתה לא רוצה לקבל ברכה. אבל אם למשל, יש מצב, שכמו שהיה השבת במערת המכפלה, השתבח שמו, זה סיפרו לי, שכשאבא עליו השלום היה במערת המכפלה לפני שנים, היו מתאמצים לארגן מניין לוותיקן במערה. אמר להם הרב, עוד יבוא יום, לא יהיה כיסא במניין ותיקן, מרוב שיהיה צפיפות. אז אנחנו ראינו איך הברכה התקיימה השבת. לא היה כיסאות. אנשים עמדו. אולם יצחק היה כולו מלא, בנץ, לא מדבר אתכם מניין שני. בנץ, בחצר היה, בכל פינה היה שם מניין. אבל הכהנים, חלק עמדו באמצע העולם, חלק עמדו בסוף העולם. סוף העולם. אלה שעמדו נגיד באמצע העולם, שחלק מהכהנים לפניהם, חלק מאחוריהם. הם מתברכים מכולם או רק מאלה שלפניהם. אז אם אתה אומר שכל הסיבה שאסור לעקוף את הכהנים, זה כדי לא להראות שאתה מזלזל בברכתם, אז לא זלזלת כלום. לא זלזלת כלום, אתה, אין מקום צפוף, אני לא יכול לזוז, ברוך השם, עם ישראל בא, ברוך השם צפוף. כן? מה תעשה? זה לא שאתה, לא למשל אדם, התפלל 18, לא סיים תפילתו, והתחילו ברכת כהנים. זה שהוא עומד אחרי הכהנים, זה לא שהוא מראה זלזול חלילה, להפך, הוא לא סיים, אז מה? אז זה כמו עם שבשדות, לא, הוא לא פחות מעם שבשדות. אז כמו שעם שבשדות, או למשל, יש לפעמים מצב, שהשליח ציבור הוא כהן, הוא היחידי. אז כתוב בהלכה, שהוא באמצע תפילת 18, אם הוא יודע שהוא לא יתבלבל, במקום שבו הוא עומד, הוא מסתובב ועושה ברכת כהנים. כן? לא מוכן לדעת. נו, ויש לך אדם שנמצא, אז אם אדם סיין תפילתו, תזוז, תעמוד מול הכהן. אבל אם אדם לא סיין תפילתו, הוא לא מראה זלזול. נכון? או נניח שליח ציבור, כמו שאצל אשכנזים, שהשליח ציבור מתפלל, הוא לא עומד במרכז הכנסת, אלא עומד ליד ארון הקודש. ואם הדוכן נמצא קצת מאחריו, הוא לא מראה בזה שהוא מתפלל, כאילו הוא לא רוצה לקבל. אז כהנים כשמברכים ברכת כהנים, מברכים את כל עם ישראל.
את כל עם ישראל. שם יאמר הכהן, מי אני שאני אברך את ה... מי אני שאני אברך? אז אספר לכם סיפור ששמעתי על הרב עליו השלום. סיפר לי מישהו ש... בא אליי עם הבת שלו, אומר, הילדה הזאת נולדה בזכות הרב. אמרתי לו, איך נולדה בזכות הרב? מה אני אגיד לך? אני זכיתי ברוך השם, היו לי 5 בנים. יש. ואשתי באה לרב לבקש ברכה לילדים. אמרת לרב, תברך את ראובן, מברך. את שמעון, מברך. את יצחק, לוי, מברך. וככה מונה את כל הילדים שלה. אומר לה הרב, אין לך בנות? אומרת, לא, אין לי בנות. אז למה את לא מבקשת? היא אומרת, מי אני שתגיד הקדוש ברוך הוא מה לעשות? מה שנותן, אני אומרת, תודה רבה. היא אומרת, את רוצה בנות? היא אומרת, בטח אני רוצה בנות. איזה אישה לא רוצה שלא בנות? אז אומרת, תבקשי. היא אומרת, אני מבקשת. אמרה, הרב, אני אברך אותך, שיהיה לך גם בנות. אמר לי, היותר יהודי, 9 חודשים אחרי זה נולדה לנו בת. אמר, הנה הבת. והוא אמר לה, דילך, שהקדוש ברוך הוא אוהב שמברכים. כי טוב בעיני השם לברך את ישראל. אז אני שמעתי את הסיפור הזה, שמעתי. כמה שעות אחר כך, הגיע אליי איזה אמא שקולה. אומרת לי, הרב, אנחנו רוצים לעשות תפילה של אמאות שקולות. נגיד, ריבונו של עולם, אין לנו כבר כוח. סבלנו מספיק, למה שאחרים יסבלו? תביא משיח. אבל אני מתלבטת בשאלה. מה את מתלבטת? מי אני שנגיד הקדוש ברוך הוא מתי להביא גאולה? אמרת לה, תקשיב, יש לי סיפור. הקדוש ברוך הוא הכין אותי לשאלה שלך. אתמול מישהו סיפר לי סיפור על הרב וסיפרת את הסיפור הזה. הקדוש ברוך הוא אוהב שם ברכים, כי טוב בעיני השם לברך את ישראל. אם טוב בעיני השם לברך את ישראל, תברך. מה? השם שמח שאתה מברך. טוב, הוא אומר, מה אתה? איך קראנו מקודם? אין לו הנאה לקדוש ברוך הוא אלא בשעה שעוברים קדושה. יש לו הנאה לקדוש ברוך הוא, אתה תמנע לו את ההנאה שלו? טוב בעיני השם שמברכים את ישראל, אתה תמנע לו את הטוב שלו? מי? למה שתמנע? הוא רוצה שתבקש. בבקש. אז זה באמת ברכת כהנים, כתוב ש... בא כהן, אומר, אני מנת טוב, הרב קוק היה כהן גדול, הוא יברך, בסדר. אבל מי אני שאני אברך? אומר הקדוש ברוך הוא, ושמו את שמי על בני ישראל, ואני אברכם. אתה מברך? בתוך הברכה שלך אני מברך. ואני נכנס בתוככם ומברך בתוככם. זה ואני אברכם, בתוך הברכה שלך אני נכנס. איזה שמחה. הקדוש ברוך הוא, לכן כתוב שלא מסתכלים במקדש של ידי הכהנים, למה? מכיוון ששכינה שורה עליהם. שכינה שורה על הכהנים. הקדוש ברוך הוא מברך תוך, הם אומרים, והשם מברך בתוכם. ושכנתי בתוכם, שממש בתוך הכהנים. נו, איך אפשר לוותר על דבר כזה? זה כמה וכמה, כמה, כמה וכמה מצוות עשה יש בברכת כהנים. שכתוב על ברכת כהנים, שכהנים עוקרים את רגליהם ברצה. למה? למה עוקרים רגליהם ברצה? זה באמת, זה חלק מ... כתוב שכשאהרון הכהן בירך פעם ראשונה בעולם ברכת כהנים, א' ניסן, בשעה שחנכו את המשכן, אז כתוב שוירד מעשות העולה והחטאת והשלמים. אומרת הגמרא, מתי הייתה ברכת כהנים? אם זה היה, אז תגיד, אם הוא סיים את העבודה ואחר כך עשה ברכת כהנים, אז למה אתה מזכיר את ברכת כהנים, אחר כך אתה מספר שהוא ירד מהעבודה? מכאן למדה הגמרא שברכת כהנים היא חלק מהעבודה. למה חלק מהעבודה? הרי העבודה זה קורבנות, ברכת כהנים, זה ברכה. למה ברכת כהנים זה חלק מהעבודה? וגם אנחנו מתחילים את ברכת כהנים ברצה השם על הכהן ועמך ישראל והשם העבודה. חלק מהעבודה במשכן, כמו העבודה בבית המקדש. אומרים לך, דע לך, ברכת כהנים
היא לא במקרה מתחילה ביום שבו חונכים את המשכן ומתחילים להקריב קורבנות. כי זה, ברכת כהנים, זה חלק מהקורבן. ולכן ביום שאתה חונך את המשכן, ביום הזה מתחילה ברכת כהנים. זה חלק מהמצווה. הקרבת עולה, חטאת שלמים, עכשיו יורד שפע של ברכה לעולם. זה הזמן לברך ברכת כהנים. ולכן הכהנים מתחילים את הברכת כהנים שלהם ברצה. יש לו זמן, ברצה אתה מתחיל. כמו שהיה במשכן, כי זה חלק מעבודת המשכן. תגיד, טוב, זה כשהיה בית המקדש קיים. כשהיה בית המקדש קיים, אז בסדר, הכהנים עמדו על הדוכן וברכו בשם המפורש. אבל היום אין בית מקדש ואין משכן. לא חביבי, אתה נמצא בבית כנסת ואתה מתפלל, חזרת השץ זה כמו קורבן. זה כאילו אתה בבית המקדש, כאילו הקרבת עכשיו קורבן עולה, כאילו הקרבת עכשיו קורבן תמיד, כאילו עכשיו עמדת מול פתח הקודש הקודשים, מול פתח ההיכל, פניך, פני הקודש, קראת קטורת, כאילו עכשיו הקטרת קטורת, אמרת שיר של יום, אתה צריך לחשוב שאתה שומע עכשיו את הנגיעים, את הלוויים מנגנים שם את השיר של יום על הדוכן. ככה, ברכת כהנים שלך זה כמו הכהנים שמברכים תוך כדי העבודה בבית המקדש. לכן גם אנחנו, בבית כנסת שלנו, שאין קורבנות, אתה עושה את זה כמו הקורבנות, ואם כהן לא עקר רגליו ברצה, לא יכול לברך ברכת כהנים. תגיד, טוב, זה לא רק זכר, זה ממש. זה לא רק זכר, זה ממש. זה ממש, לכן אתה ממש, וברכת כהנים צריך לכוון את הכוונה הזאת, וזה באמת מתאים לשבת שלה הזאת, שבת של תודות, שאנחנו קוראים על הברכה של יצחק. שהקדוש ברוך הוא אומר לו, ואהיה עמך ואברכך. בכל מקום שיש שם השם, יש ברכה. בכל המקום אשר אזכיר את שמי, אבוא אליך וברכתיך. ויש לי לספר לכם על זה סיפור, שמעתי אותו השבת, ליד מערת המכפלה. סיפרה לי אישה אחת, אומרת לי, תשמע, אני צריכה ממך איזה ברכה, מה קרה? היא אומרת, יש לי כמה ילדים. שני ילדים שלי, הראשונים, התחתנו, לא זכו לזרע קודש לקיימה. רופאים, תרופות, זה, פה, שם, לא זכו לילדים. אמרו לי, לכי לרב. איך אני אגיע לרב? אני גרה מחוץ לעיר. אמרו לי, הוא עושה בחול המועד, בעיר העתיקה בירושלים, דברי תורה, התחזקות, קבלת פני רבו, תלכי שם, תקבלי ממנו ברכה. אמרתי, ברוך השם, יש לי גם מעלה לירושלים, גם מקבל ברכה, הרווחתי. התארגנתי, צפוף, לא נורא, עליתי לירושלים. אני מגיע שם, צפוף, צפוף. אי אפשר בכלל להתקרב לרב. גדרות, זה. אני באתי מרחוק. אמרתי, מה אני אעשה? באתי מרחוק, עשיתי לרב ככה. אמרתי, בטח, ינסה מאצבע, הוא הבין מה אני רוצה. הוא הבין? ראה אותי מקצה הזה, אומר לי, חכי, מרחוק, לא אמרת לו מה ביקשתי, אבל הוא עושה לי ככה חכי, והיה שם מישהו לידו, נתן לו 3 תמרים, אותו בן אדם חצה את ים סוף, הגיע אליי, הביא לי 3 תמרים, אמר לי, הרב שלח לך. הייתי מבסוט, קיבלתי 3 תמרים, באתי הביתה, מה אני אעשה? יש לי 2 ילדים. אמרה, ליותר מבוגר אני אתן 2, ולצייר אני אתן 1. ככה עשיתי, ובאמת, 2 קלותיי נפקדו. המבוגר, תאומים, והקטן, 1. אמרתי, זה, ככה, זה צדיקים, נכון?
כמו יצחק, ככה זה לא רק יצחק, זה גם אצל הצאצאים שלו. היא אומרת לי, ברוך השם, זכיתי. עבר איזה זמן, גם הבן השלישי שלי התחתן. וגם הוא לא זכה לפרי בטן. אמרתי כבר, אני יודע, פטנט יודעת. חיכיתי לאכול המועד, נסעתי לירושלים. הגעתי, אדם צפוף, ברוך השם. עמדתי שם בקצה הזה, הציבור, ואני עושה לרב ככה. הוא ראה אותי, עושה לי ככה. בסדר. אני הבנתי שעוד מעט יבוא התמרים. חיכיתי. אמרתי, לא אמרתי לו שהפעם זה ילד אחד ופעם זה השניים, אבל הוא כנראה הבין. יש שם איזה חייל, נתן לו שני תמרים. אמר לו, לך תן לאישה, מגיע לחייל, הוא אומר לי, תראי, אמר, נתן לי שני תמרים. חצי חצי, אני אחד, עד אחד. אמרתי לו, לא, שלח את זה בשבילי, שניים בשבילי. ידעתי, שניים זה שניים. הוא אמר לי, לא, מה זה, אני תרחתי עד שהגעתי אליך, אתה צריך לעבור פה את כל ים סוף, את כל הקהל. אחד לי, אחד לך. אמר, למה צרות עין? היא אומרת, לא, אף שלח את זה בשבילי. אמר לי, גברת, קחי אחד, תגידי תודה רבה. לא, מה, התחלתי להתרגז. בכל המועד, אני מתרגזת. והוא הסתובב, הלך. לקחתי את התמר היחידי שהיה לי, זרקתי עליו. היא אומרת לי, ומאז, לילד הזה אין ילדים. אין לו ילדים. היא אומרת לי, איפה נמצאים התמרים של הרב? מה נגיד לה? אמרתי לה, תראי. אם היית לוקחת תמר אחד, גם היה לך שני ילדים. זה לא התמר, זה הברכה, נכון? זה הברכה. אדם לפעמים יכול בכעס להפסיד ברכה מהקדוש ברוך הוא. כך כתוב, טורף נפשו באפו. אדם בכעס שלו יכול לטרוף את הנפש שלו. אם תקבלי על עצמך, תתגבר עם מידת הכעס, הברכה, גם בלי תמרים, הברכה של הרב תבוא אלייך. את צריכה להתגבר על כי זה לא, התמרים זה הכלי שדרכו מגיעה הברכה, שזה ברכת השם. ברכת השם מגיעה דרך הצדיקים. מגיעה, כמו יצחק אבינו, ככה גם כן איתנו. מורה ורבותיי, קהל קדוש, אנחנו דיברנו היום על חזרת השעץ, על ההנאה שיש לקדוש ברוך הוא בקדושה. אין לו הנאה כמו שעה שעה מישראל אומר קדושה. נכון שאתם פעם מחכים למחר הבוקר לשחרית, לקדושה לומר. הברכה הוא משפיע אותה לעם ישראל דרך הכהנים שמברכים ברכת כהנים. כן? הברכה שמגיעה לעם ישראל מגיעה דרך 18 ברכות, כותב נפש החיים, בשעה שאדם מברך ברכות, ברכות 18, בין אם זה בתפילת לחש, בין אם זה בתפילת חזרה, הוא משפיע שפע גדול של ברכה בעולם. לא רק הכהנים, לא רק הקדושה, כל ברכה מחי ברכות מביאה אור שלם לעולם כולו. ונברכו בך כל משפחות האדמה. כן? כמו שראינו של יצחק אבינו. זה הזכות שלנו. אנחנו ברוך השם בדור שבו הברכה ניכרת והולכת. מדעו לכם, מוריי ורבותיי, מה שאתם רואים ברכה, זה רק ההתחלה. איך אני יודע? אומרים בכל קדיש, התברך, והשתבח, והתפאר, והתרומם, והתנשא, והתהדר, והתעלה, והתעלל, שמד הקודשה וכו', אלא יותר מכל ברכתה, שירתה ותשבחתה דאמירן באלמה. זאת אומרת, הברכות שיהיו בגאולת עם ישראל, הן הרבה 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 יותר מכל הברכות שאנחנו מכירים אותן היום. אז תחשוב מה אתה מכיר היום, תחשוב את השפע שיש היום, השפע שמצפה לנו הוא לאלה מכל ברכתה שאתה מכיר עכשיו. יהי רצון שיהיה במהרה בימינו, אמן ואמן. רק נודיע לציבור הודעה חשובה, בעזרת השם בשבוע הבא, כיוון שהרב יהיה בשליחות של עם ישראל בארצות הברית,
אז את השיעור יעביר הגאון הרב יוסף אליהו, אחיו של הרב ראש כולל דרכי הוראה. בעזרת השם יום שני הבא, השיעור של הרב יוסף, עוד שבועיים חוזרים לשיעור הרגיל. חזקים וברוכים תהיו. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא בכל ישראל. למי שעדיין לא זוכה לקבל את השיעור שלנו. אדוני חפץ למען צדקו, הגדיל תורה ויאדיר, התגדל והתקדש מרבה. ועל מה דיברה חירותי וימליך מלכותי ויצמח פה כנה ויקרב ושווה. וחי יכון ויומכון ולכל בית ישראל, בעגלה וזמן קריב ואמרו אמן.